נתון x הוא מספר גדול מ-1, x כפול y זה 1, m הוא הממוצע של x ו-y, איזו מהטענות הבאות נכונה בהכרח, בהכרח תמיד, בנוגע ל-m? m גדול מ-1, m קטן מ-1, m שווה 1, שום טענה משלוש הטענות הנ"ל אינה בהכרח נכונה. אף אחת מהטענות האלה היא לא תמיד נכונה. יכול להיות שהיא נכונה במקרה מסוים, בדוגמה מסוימת, אבל לא תמיד. בואו, יש דברים שאנחנו צריכים לדעת, להביא, מה שנקרא, להביא מהבית. x כפול y שווה 1, זה אומר שהמספרים הופכים זה לזה. מכפלה של מספרים הופכים תמיד תיתן 1. 2/3 כפול 3/2, בסדר? זה הופכי, המכפלה שלהם 1. פה אמרו שזה מספרים x גדול מ-1, אז למשל הוא יכול להיות 3/2, אז המכפלה שלו זה 2/3 וכו'. ההופכי שלו. אז אם זה x זה y. עכשיו ממוצע, גם זה אנחנו צריכים לדעת, הוא ממוצע של x ו-y, כלומר m הוא שווה ל-x ועוד y חלקי 2. x ועוד y חלקי 2. ואז אנחנו צריכים לגבי m לקבל החלטה. תסתכלו, אפשר להדגים את זה על ידי מספרים, ולראות, עוד פעם, אם אני מציב מספרים, אם זה נכון, זה לא אומר שזה נכון. זה אומר שהטענה שאומרת שזה לא נכון, היא סותרת ולכן נפסלת. אני אתן לכם דוגמה רגע. נניח שנבחר את זה, x זה 3/2, אז y זה 2/3, כי הוא הופכי, כמו שאמרנו. אז בואו נסתכל, 3/2 זה 1.5, ועוד 2/3, 1.5 ועוד 2/3, זה יותר מ-2. אם זה יותר מ-2, אז חלקי 2 הם גדול מ-1. אז מה הכוונה? זה אני לא קופץ ל-1 ומסמן כי זה נכון. זה נכון רק לדוגמה הזו. אבל מה בוודאות אני יכול לומר? שזה לא נכון. כי הנה, נתתי דוגמה שסותרת, הם גדול מ-1, וגם אתה לא נכון, כי נתתי דוגמה סותרת שהם לא שווה 1, אלא גדול מ-1. אז אם זה סותר, אנחנו יכולים לפסול, אבל לא יכולים להגיד שזה הנכון. זו אחת השאלות שיכולה לגרום לנו לבזבז זמן יקר. זמן יקר. זה מסוג השאלות שאי אפשר להגיד ככה, אתם רואים, עושים ככה, ככה, זה זה. אני אראה את זה גם בדרך מתמטית. תסתכלו, רגע. אנחנו ניקח, אם נבחן עוד מקרה, בואו נקרא, זה ימשיך להראות לנו שזה גדול מאחד, אבל האם זה בהכרח נכון? זה עדיין לא אומר שזה בהכרח נכון. אם אתם מרגישים שאתם מאבדים זמן, תסמנו את זה ולכו, עזבו. האם אף אחד, שום טענה משלוש הטענות אינה נכונה בהכרח? הנה, ראינו שזו וזו לא נכונות. זה אני לא יודע בהכרח שהיא נכונה. אז נלך למקרה קיצון. נלך למקרה קיצון. x הוא מספר גדול מ-1, בוא נניח ש-x הוא 1. אם x הוא 1, ההופכי שלו זה גם 1. אז y גם 1. אז קיבלנו 1 ועוד 1 חלקי 2, זה יוצא בדיוק 1. אנחנו יודעים ש-m לא יכול להיות 1. אז אם לקחתי 1 והצבתי וקיבלתי ש-m שווה 1, ואחר כך אני מציב מספרים יותר מ-1, כמו שעשינו קודם, ואני רואה ש-m גדול מ-1, הנטייה תהיה ללכת על זה. מה לעשות? זה פסיכומטרי, אנחנו לא אומרים בוודאות ככה וככה. כי זו הנטייה, זה כללי העבודה, זו דרך העבודה. עכשיו אני אראה לכם את זה סתם באופן מתמטי. מי שיודע את זה, זה מה טוב. אני עושה את זה במהירות, הלא? זה x ועוד, כמה y שווה? y שווה 1/x. נכון? בודדתי אותו מפה. y שווה 1/x. אז זה x ועוד y, שזה 1/x/2. אני יודע אם, אני רוצה לוודא אם זה. אני רוצה לוודא אם זה גדול מ-2. אם זה גדול מ-2, אז אני יודע בוודאות שהם גדול מ-1. בואו נבדוק באיזה תנאי זה גדול מ-2. נבדוק מתי אתה גדול מ-2. אם זה עומד בתנאי, אז מצוין, אתה גדול מ-2. אני אכפול במהירות, אני אעשה את זה כי אני מציג לכם את זה לאט לאט, אבל אפשר לעשות את זה במהירות. כפנו ב-x, זה יוצא בעוד 1, 2x. דרך אגב, אני לא פוחד לכפול אישי גם ב-x, כי הוא לא שלילי. x גדול מ-1. מעבירים את זה במהירות ורואים את זה. עוד פעם, זה למי שמסתדר טוב עם האלגברה. זה אפשר לראות מיד שזו פרבולה, לפי נוסחות כפל מקוצר, זה בעצם x מינוס 1 בריבוע גדול מ-0.
זה אי שוויון, אם אנחנו רוצים לסרטט אותו, זו פרבולה ישרה שחותכת את ציר X ב-1. פרבולה ישרה שחותכת את X ב-1. אז הפתרון של אי שוויון כזה זה X גדול מ-1 או X קטן ממינוס 1. אם X גדול מ-1, יתקיים שהדבר הזה גדול מ-2. אם X קטן ממינוס 1, אז גם יתקיים שזה גדול מ-2. זה לא מעניין אותנו. אנחנו יודעים ש-X הוא מספר גדול מ-1, זה אומר שהביטוי הזה גדול מ-2, ואם הוא גדול מ-2, אז מספר גדול מ-2 חלקי 2 זה גדול מ-1, ולכן בוודאות זה טוב. אז חברים, זה להתמקצע. אי אפשר לבוא סתם בלי ידע ולהגיד, אוקיי, אני הולך להוציא בכמותי 100%. זה דברים שאם אני יודע אותם טוב, יכולתי גם להראות לכם את זה מההתחלה, את הגישה הזו, כי זו הייתה התלבטות. מה קורה? האם זה גדול מ-2, או שווה ל-2, או קטן מ-2? ברגע שזה גדול מ-2, אז אין גדול מ-1. ברגע, וזה הוכחה שזה תמיד קורה, בהכרח. זה תמיד קורה. אז הרחבנו על השאלה הזו, ובצדק. אלה השאלות הצ'ופצ'יק, שמתחילות לתת לכם את הנקודות של הדירוג הגבוה. ניפגש בשאלה הבאה.